שומר החומות, שני חלקים לריקוד, חלק ראשון על קו מעגל ברגל ימין, אחת, שתיים, צ'ה צ'ה צ'ה, סלסה קדימה, ואחורה נכנסים, הצידה לאחור, צ'ה צ'ה צ'ה, כפיפה לפנים, סיבור, תימנית ימין ושמאל, הצידה לאחור, צ'ה צ'ה צ'ה, הצידה לאחור, משוב תימניות, ימין ושמאל, פתח סכל תימנית, פתח סכל תימנית, סיבור שתיים משקל וציר, סיכול לאחור לפנים, משקל וציר, סיכול לאחור לפנים, חלק שני צ'ה צ'ה לאחור, החל וצ'ה צ'ה צ'ה, כפיפה לאחור, סיבור שתיים, צ'ה צ'ה צ'ה, כפיפה לאחור, דרוך שיוף, צ'ה צ'ה צ'ה, כפיפה לפנים, סיבור שתיים, משקל, משקל, אחורה ושמאל, ימין, צ'ה צ'ה צ'ה, סיום, הצידה לאחור, צ'ה צ'ה צ'ה, סיכול, סיבוב שמאלה, הצידה לאחור, צ'ה צ'ה צ'ה, סיכול, סיבוב ימינה ושוב, הצידה לאחור, צ'ה צ'ה צ'ה, סיכול, משקל, סיבוב, וצ'ה צ'ה צ'ה, וזהו.